מי שבלוך עלינו אברהם יצחק. מטקס הזיכרון ברחבת הכנסת סמוך לגלעד לחללי מערכות ישראל. צבא הגנה את חיילי צבא הגנה חפות. ידעתי כי יעשה אדוני דין אני, עודו לשמך, ישבו ישרים את פניך. איראן חותרת לפתח מאגר של פצצות גרעין שמכוונות להשמידנו, מצוידות בטילים ארוכי טווח, טילים בין יבשתיים שאיראן מתכוונת לפתח. היא תוכל לאיים על העולם כולו בכל נקודה שבו.